אז שלום לכולם. אתם יודעים שאני וליאור חברי היקר לומדים כל הזמן בצור ירום, משתדלים ללמוד לפעמים יום יום, לפעמים פעם בשבוע, כמה שיותר. ועכשיו שאנחנו ספונים בתוך ביתנו, ומשתדלים לשמור על עצמנו, וכך אני מקווה שכולכם תעשו, שתשמעו להוראות, ותישארו בבתים. והנה, אם אפשר להעביר את האהבה הגדולה שלנו דרך האינטרנט, אז זה בינתיים מה שאנחנו רק יכולים לעשות. אז בחרנו הערב לשתף אתכם בקצת דברי תורה מהספר בצור ירום. אני לא רב, אבל אני אשתדל להעביר לכם רעיון יפה מהספר. אז אנחנו יודעים שאחת ההלכות הראשונות בשולחן ערוך שקשורות לחג הפסח, זה מנהג לקנות חיטין ולחנקה ולחלקן לעניים לצורך הפסח. זאת אומרת, אנחנו רואים שכל העניין של פסח הוא עניין נתינה. מצוות הנתינה. אנחנו מצווים לתת. סליחה? מצוות הנתינה בעצם. מצוות הנתינה. איך אנחנו קוראים בהגדה? כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח. ככה אנחנו קוראים בהגדה של פסח. אנחנו בעצם מזמינים את כולם להיכנס אלינו הביתה, לאכול ולשתות וליהנות מהחג. גם מפה נישא תפילה גדולה בעזרת השם שנזכה הפסח הזה לחגוג יחד עם היקרים והחשובים לנו בבתים שלנו, ולא חס ושלום נצטרך לעשות את הפסח לבד. אמן, אז אמן. הנה מפה תפילה לשם יתברך שירפא את כל המסר לרפואה שלמה, יסיר את הנגיש הזה מתוכנו, אמן ואמן. אנחנו רואים גם כן על עניין של אברהם אבינו שפתח את אוהלו לארבעת רוחות השמיים. מכל מקום שהגעת לאוהל של אברהם אבינו יכולת להיכנס, לשתות ולאכול, זה היה המהות של אברהם אבינו, נתינה וחסד. ושוב זה מתקשר לנו לעניין של פסח. משהו יפה שנסיים איתו ככה את הרעיון הקצר שלנו, כל העניין הזה של נתינה ואהבה גדולה, וכמה אנחנו צריכים מזה בזמן האחרון. אז כותב הרב יורם שכלל גדול מסרו בידינו זקני החסדים שבתורות הקודמים, אהוב יהודי והשם יתברך יאהב אותך. עשה טובה ליהודי, והשם יתברך יטיב איתך. קרב יהודי, והשם יקרב אותך. והרב מוסיף ואומר, שמח יהודי, והשם יתברך ישמח אותך. שהשם יתברך ישמח אתכם. תודה שהייתם איתנו בשיעור הקצרצר שלנו. אם תרצו נרחיב את המעגל, בעזרת השם תצטרפו אלינו. אני אוהב אתכם, ליאור היקר שלי. אוהב אותך. השם ישמור אותך. זכות וכבוד. ללמוד מדי יום ביומו, במיוחד עכשיו בתקופת הקורונה, ללמוד מדי יום ביומו, בדרך כלל זה פעם בשבוע, והפעם זה מדי יום ביומו. בכל אופן, שיהיה רק ברכה ושמחה לכל עם ישראל, ובשורות טובות, ושנזכה לחגוג את הפסח הזה בעזרת השם בבית המקדש, בביאת משיח צדקנו. אמן.